נכון. אז כשעושים עבודה זה איזשהו צורה של מניפולציה. אז שהשקט הוא לא מופיע לנו, הוא ישנו, ואנחנו לא, הוא מחוסה כל הזמן. הוא לא באמת מחוסה. הוא לא מחוסה, כאילו אני לא רואה אותו, כי אני בתודעה שאני רצה כל הזמן. הוא ישנו, הוא לא הולך לשום מקום. התשומת לב פשוט. כן. היא על משהו אחר. כן. אז עבודה עם התודעה, בין אם זה הבדלה, ריכוז או חקירה, זה אופן, זה עוד איזה צורה של מניפולציה. וכשעושים עבודה, לפעמים האנרגיה כאילו, או לא כאילו, זה מתרכזת בראש, או אפילו אנרגיה. וגם אם זה נעים, זה עדיין לא הדבר עצמו. ואז אפשר פשוט לשנות. אפשר להתבונן בנשימה או לעבוד רגע עם התחושה ואז לחזור חזרה. לא להישאר בתוך זה? מי שיזה הוא, זה מין תחושה של סטגניישן, של תקיעות. כי היא לא מצליחה לחדור איזה משהו. אז זה כמו, זה נשאר באותו רובד. אם זה נשאר באותו רובד, אז לעשות, להסב את תשומת הלב למשהו אחר, ואז לחזור, לחזור חזרה. לא חושבת שאני גם מנסה, זה לעשות מניפולציה. זה לא רלוונטי. אתם, מי שמתרגל באינטנסיב או ברטריט יכולים לשים לב לזה יותר. למה? כי זה שאנחנו הרבה שעות מתרגלים. אז אפשר לזהות את זה כי זה קורה. אז מה לעשות? לעצור לרגע, לעזוב את זה. טכניקה, גישה. לעזוב את זה. לעזוב, עוד פעם, בתוככם, בתוך כל אחד, נדרש היכולת הבחנה ולשנות, כי אין משהו קבוע בשינוי. זה דינמי. ואז רק שיפט, לעשות הסבת תשומת לב, לחזור, או משהו אחר קורה, או משהו אחר מתגלה, יכול להיות שעצמכם מתגלה. לא כל כך משנה מה קורה, זה הכי, הכי מצחיק, כי אם תתחילו לשאול רגע, למי אכפת בכלל מה קורה? לי, מי זה אותו אני הזה? זה מי שאני? ככל שתשימו לב ותזהו שזה שרוצה וזה שיש לו עדפות, זה לא אני. אני לא זז. זה ההבדלה. אני שמתי לב מקודם שישבתי ביום, שהגוף נתן אותם מכמותה, ואמרתי, אל תתנגדי לזה, תומכי עם זה, השפטי את זה, אולי זה טוב לך, משהו שווה, משהו שלב זה היה כאילו מים יותר מדי, ועזבתי. ואז שחלתי את עצמי, אני צריכה לזוז, אבל בדיוק שם זה היה, שם היה מגיע התגובתיות. מה את מחפשת בדיוק? באמת, מה את מחפשת? להתגבר על התגובתיות. מי רוצה להתגבר על התגובתיות? התגובתיות. במי? הרגל. זה כמו שאתה אומר על אמרת, טוב, הגוף זה רק הקליפ, או לראות ש... זה כמו שהולכת את זה לאוכל, כן? אז אני כאילו אומר, טוב, אז אני מתגברת ונמנעת, ונמנעת, ונמנעת,
עד שאני כאילו פורצת את הגבולות ואני כן אוכלת משהו שלא חשבתי שאני, שזה טוב. ואז הוא נותן לי ציונים, ושוב כל המעגל הזה, ואז אמרתי, טוב, זה רק הרגל כזה שלך כל הזמן לבדוק את זה, לשפוט את זה, וזה גם לא משנה. העבודה הזאת לא אמורה להיות מאתגרת. אנחנו לא מחפשים אתגרים. זה לא העניין. גם הרבה פעמים בתרגול שמתי לב בעבר שכשהיינו עושים stillness meditation, התודעה הייתה נכנסת, טוב, עכשיו אני לא אזוז. וזה נהפך העיקר. זה היה האתגר. ראיתי את זה, זה במקומות שונים, במקסיקו, אפילו בארץ, ואנשים היו חושבים שזה הדבר. כל פעם התודה מחפשת איזה משהו שאליה היא תצמד, ועכשיו היא עושה, זה הדבר. ואם אני רק אשיג את זה, אז שום כלום, שום דבר לא קורה באמת. כי היא השיגה איזה אשליה. מתחזקת, כמו שאתה קורא לזה, או... כן. בסדר, היא מתחזקת, השאלה אם עוד פעם תשאלי, ומי את בכל זה? האם מי שאת משתנה ויכול להתחזק? או מי שאת יתחזק או לא יתחזק? חלש? רק לשאול, רגע, אוקיי, את יודעת להתחזק, רק מי אני? ואם אני רגע, אז רגע, אני המחשבה שהופיעה עכשיו ונעלמה, או אני המחשבה שהופיעה עכשיו ונעלמה? מי אני ב... רגע, נעלמתי גם? להתחיל לראות, מי אני בכל זה? אז אתה לא רואה שזה אתגר, כאילו, לשאול. כן, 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 כמו שאמרתי, אני מצפת עצמי בדוח זה. עכשיו לא... זה מה שמופיע מופיע. שוב לנסות להשיג משהו. בעצם התודה, היא רוצה לתת לעצמה ציונים בשביל שהיא תוכל להגיד שהיא מתקדמת. ברגע שתגיד שהיא מתקדמת, כשהיא לא תצליח, היא תגיד שהיא ברגרסיה. היא הולכת אחורה. זה האשליה. עכשיו אני פועלת גם שאני מחפשת באמת איזושהי חוקיות כדי להמשיך לשפוט את זה, להגיד מתי זה טוב ומתי זה לא טוב. שבלונה. כי זה ההרגל שלי, כאילו להשוות את זה למה, ההרגל שאתה יודע, להשוות את זה למשהו. שבלונה. היא מחפשת לכן את הדרך אי אפשר ללמד. התודעה יש לה למצוא את הדרך כל רגע ורגע. יש עקרונות שלהם היא נצמדת, רק הדרך היא לא ידועה. היא לא ידועה, אי אפשר לדעת את הדרך כי היא באותו רגע מופיעה, בפעם הראשונה, ונעלמת. זה שמתגלת שנים זה לא עושה, זה יותר טוב מהשמישה שמתגלת שתבר. זה בכלל לא משנה, כי תשאלי רגע מי את. את מתרגלת משהו? עוד פעם, כל עוד אני אשאר המתרגלת, אז אני אהיה או מתרגלת טובה או מתרגלת גרועה. ולפעמים אני אהיה מתרגלת יותר טובה, לפעמים אני אהיה מתרגלת פחות טובה. רק לא שואלים את השאלה הכי מהותית. מי אני בכל זה? אני בכלל מתרגלת, אני זזה, אני משתנה. גם השאלה אם על ידי תרגול אני יכול להשיג את עצמי. זה כמו אנלוגיה, האם הדג פוגש דג אחר והוא אומר לו, שמעת יש מושג שתוכל להשיג אותו, עכשיו בשביל להשיג את הדבר הזה ולהפך להיות ים, אתה צריך לעשות סלטות מאוד מסוימות. אז הדג לומד עכשיו ומתרגל שעות לעשות סלטות מסוימות.
ואז הוא פוגש אחרי כמה שבועות דג אחר ואומר לו, מה, בשביל להיות ים? לא, הסלטות המסוימות האלה הם סתם. אני נחשפתי לווריאציה אחרת. זה לופים כאלה שאתה תעשה אלף פעם, ובאלף ואחת, כשתגיע ללופ, אתה תהפך להיות ים. רק עד אז אתה לא תגלה מה זה הים. אתה לא תדע. אז הוא מתחיל לעשות את הלופים. אלף ואחד, מגיע אלף ואחד, הוא לא מרגיש שהוא נהפך להיות ים. מה זה? הוא אומר, הוא סתם. הוא ממשיך ככה, ובאיזה שלב, הוא פוגש איזה מישהו, הוא אומר לו, אתה כבר בתוך הים. אתה יכול רגע לנוח? שנייה, תסתכל, ותראה, הים הכל עוטף אותך, הכל מסביב. אתה בתוך זה, אתה לא תהפך אף פעם לים. אתה לא תהפך, אתה לא נפרד מהים. זה מטריף את העצבים של התודעה. בלבלת לגמרי. זה מטריף. אני כבר אמרתי, אני הולכת בית הזה. עוד פעם, מי התבלבל ומי מוטרף? בלבלת את התודעה. בתרגול. ומי את? אני, כשאתה שואל אותי, אני, יש את התודעה שאני מזדהה איתה. בסדר, זה התודעה. ומי את? אני משהו שהוא מעבר לזה. יופי. אבל אני צריכה, בשביל שוב, בשביל לא לתת לתודעה להשתלט עליי, אני צריכה איזה שהם, כשאתה אומר לשבת ולא לזוז, אז אני, יש מסגרת. אז זהו, אז כשאמרת לא לזוז, זאת אומרת שזה לא משנה בעצם, כי התודעה היא לא זזה. אבל... לא התודעה. מי שעה. מי שאני לא זז, סליחה, סליחה, אני חושבת את זה. מי שאני לא זז. אבל בשביל לתרגל את התודעה, אני כן צריכה להשתדל לא לזוז. גם. ברור לי שזה על ידי... אולי. מה? אולי. תראו, בודה תרגל את כל התרגולים שהוא רק יכל, שש ומשהו שנים. בסוף שהוא ויתר על כל התרגולים, הוא בעצם התעורר לעצמו. ואז היו מלא סביבו אנשים, והיו כאלה שתרגולים, והסיפור הידוע שהיה אחד הכי קרוב אליו, ואני לא זוכר שמות, שהוא היה יד ימינו, הוא הכי צמוד אליו, וכל מיני אנשים התעוררו לעצמם סביבו. ואז הוא אמר, מחר בבוקר, כל מי שיתעורר לעצמו יבוא, אנחנו נפגשים, וזה שהכי קרוב אליו, הוא אמר לו, אתה לא מגיע, אתה לא בא. והוא אמר, איזה מין דבר זה, אני הכי קרוב אליו, אני כל היום מתרגל, והוא לא רוצה שאני אבוא. ולפני זה, כשבודה היה אומר לו, תפסיק לתרגל את כל התרגולים האלה, אתה לא תוכל להשיג את עצמך עם תרגולים. הוא התנגד, הוא אמר, לא, אני צריך תרגול, אני צריך משהו. אז הוא אמר, בסדר, תמשיך לתרגל. ואז באותו הלילה הוא אמר, אני חייב להשיג את ההערה, חייב. הוא ישב כל הלילה ותרגל, ובאיזה שלב הוא נשבר, נמאס לו כבר מכל התרגול, וכשהוא נשבר ונמאס לו, אז הוא בעצם חווה את עצמו. ואז הוא חזר בבוקר ושיתף בודה, אז בודה אמר לו, בוא, אתה יכול גם לשבת. זאת אומרת שאנחנו צריכים להגיע למצב שימאס לנו מהכל ונזרוק את הכל, ואז נלך בערה. אני לא יודע. זה רק מצביע הסיפור ש... הרצון כל... לשליטה הוא בעצם מכשול. אני חושבת שכל דבר שמתמקדים בו מאוד הוא לרועץ. ברגע שאתה מתמקד, אז המים והכל מתגייס להתמקדות הזאת. ברגע שאתה
שומעת את הדברים, זה באמת זה מה שקורה. אתה עוזב. אבל אם אתה עוזב לחלוטין, אז יש קפיצה קוונטית כזאת. השם. גם לא. זה לא חייב. זה לא חייב, נכון. אין לזה חוקים, נכון. לכן היו כל מיני, היו ממש כל מיני ביטויים. יש כאלה שאמרו, אל תתרגל, אל תעשה שום דבר, אתה כבר זה. יש כאלה אמרו, תתרגל הרבה, אתה צריך עם תרגול. אין לזה חוקים, אין לזה חוקים. אבל אני מרגישה שהרבה דברים השתנו בשנים ביחסים שלי עם אנשים מולי. הכללי שהן התגובות, התגובות שלהן שונות. כתוצאה ממה? אני לא יודעת, אני חושבת שזה אולי התרגול שאני עושה, אולי אני טועה. זה חקירות. אני רואה את זה בחקירות, שאני הרבה פחות תגובתית לסביבה שלי מאשר הייתי בעבר. כי? בגלל החקירה? לא, בגלל מה שאני רואה בתוכי. אז מה את רואה? מה אני רואה בתוכי? אני רואה בתוכי שאני הרבה פעמים רוצה להגיב מתוך אגו. ואז אני חושבת לעצמי אם זה נכון. רגע. כשאת יותר משוחררת, כמעט רואה. כי אני רואה שהאגו מנהל אותי. שהאגו ניהל אותי, שהכל כתוצאה מתגובתיות. כשאני חושבת על זה רגע, אם זה באמת ככה, אם אני לא נכנסת לסרט כשאני באה להגיב, אני פתאום רואה שאני לא בטוחה במה שכל כך הייתי בטוחה שאני צריכה להגיב עכשיו כי אחרת כי הוא אמר לי. ואפילו אני נתקלת במצבים שרציתי להגיב ולא הגבתי, ואז אני רואה שבאמת זה... אחרי זמן מה מתגלה לי שבכלל גם זאת לא הייתה כוונתו, אם הייתי מגיבה זה סתם היה יוצר איזה משהו שהוא לא קיים בכלל. לא היה קיים בו, לא, זאת לא הייתה כוונתו, אני פירשתי את זה בראשים לא נכונים. אז מה שמשחרר זה רק דבר אחד, הראייה שהמחשבה היא מה? אמיתית. אז למה בחלק לא מהדברים לא רואים ובחלק לא? זה מרגיז. לא, כל מחשבה היא לא אמיתית. זה ברור לי. זה לא, אז כנראה לא מספיק. אני לא מצליחה לראות את זה, אני לא מצליחה לראות את זה במחשבות מסוימות, ובמחשבות מסוימות אני כן יכולה לראות שזה לא אמיתי. למה? רק בגלל סיבה אחת. את מושקעת יותר מדי במחשבות. לא מוכנה להוציא את ההשקעה. תוציא את ההשקעה מהבורסה, אני לא יודע מאיפה שאתה משקיע. תפסיקו להשקיע בו, במחשבות. זה הסיבה היחידה. כי אם לא משקיעים במחשבה, אפשר פתאום להסתכל עליה. ולראות אותה כמה שהיא, לא כמה שהיא לא. הרי כשמאמינים שמחשבה היא אמיתית, היא לא נהפכת להיות אמיתית. בעצם הפכנו משהו שהוא לא, למשהו לכאורה שנראה שהוא כן. כן, נכון? אין מחשבה אמיתית. זה אומר, כשאני מאמין שהמחשבה אמיתית, גם זה שמאמין הוא לא אמיתי, וגם המחשבה היא לא אמיתית. היא לעולם לא נהפכה להיות אמיתית, היא לא תהפך להיות אמיתית, כי הדבר היחידי שהוא אמיתי זה מי שאני, זה העצמי, הממשי. אז אם אני אתייחס לכל מחשבה כחלום, כלא אמיתי, מה תודעת אחרי? חופש. אז איך אני אהיה בדו שיח עם האנשים שתמיד אני איתם בדו שיח? כמו שתמיד היית. מה ההבדל? כל מילה שהם יגידו לי, אני אגיד זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. למה שתגידי? כשאת מספרת לילד סיפור ואת מקריאה לו את הסיפור, את אומרת לו,
יום אחד בהיר, כשיונתן הקטן הלך לגן, את אומרת לו, וזה לא אמיתי. עכשיו היה בגן, הוא פגש עוד ילדים, והם שיחקו עם כדור, וגם זה לא אמיתי. אז מה? רק, את לא צריכה לעשות את זה. כי כשאת קוראת לו את הסיפור, לרגע את לא מאמינה שהסיפור הזה אמיתי. הוא יכול להיכנס לתוך הסיפור ולמיין ולחלום ולהיות בסיפור. את? אם את נכנסת איתו לסיפור הזה... זה הלך עליי. זה כבר בעיה. כן? אתם מבינים את הדוגמה הזאת? אז למה לעשות את זה אבל לילד? מה? למה להכניס את הילד לתוך דמיון? הוא כבר בתוך החלום. אז למה לחזק את זה? כי הוא רוצה שתקריא לו משהו לפני השינה. הוא רוצה תשומת לב. אני יודע למה. אז הרצון שלו אמיתי. גם הגדולים וגם הקטנים. ובסיפור הכל יוצא שזה לא אמיתי. שהרצון שלו? כן. הרצון נתמך על ידי דמיון, הוא מדמיין משהו. וזה התנועה שכרגע את עדיין אצלו צריכה לעבור. אז רק אחר כך אנחנו מנסים לתקן. מתי שזה מתעורר אצל כל אחד. לא לתקן, גם אנחנו לא מתקנים כלום. תראו, איך תתקנו משהו שהוא דמיוני? הוא לא אמיתי מלכתחילה, מה יש לתקן? זה לא נתפס. לא נתפס. כרגע, כן?